השם תרחם, תרחם על עם ישראל, מה יהיה איתנו, מתי תלעם אותנו, מתי תלמוד בציון. אחינו בדרום, הם לא יכולים לצאת מהבית. אחינו בצפון, מפחדים לצאת מהבית. מוריי ורבותיי, לפני 70 שנה בערך, כשצבאות שם הצורר הגרמני היטמר עם אשמו היה בדרכו אל ארץ ישראל וכבר הגיעו עד צפון אפריקה, כידוע היה בארץ מצב בו קורני להשם עשו תשובה, הרישו עממות, וכל אחד בדרכו וכוחו שמו עשה קורם אשר ביחומתו מעצור את צבאו שם היטמר הרשע עם אשמו. ופשוט שכל המאמצים היו אז בדרכים מוכניות, דיינו תשובה, תפימה, זעקה, מעשים טובים. וסיפורים על צדיקים קדושים שהיו בירושלים באותם ימים, שממש מסרו נפש בעניין זה. וידוע שאחד הצדיקים שפעמו נוראות בעניין זה היה רבנו הקדוש רבי יהודה פתיה, בא מהספר רוחות מספרות, שכל המעיין בספר יבין את קדושתו ומדרגתו של הרב. הוא עשה שאמת חמום כידוע בכתבי אריזם, איך עושים שאמת חמום, שם בשמיים, מהי הדרך שאפשר לעצור את הנאצים ממח שמם, שמו יגיעו חס ושלום לארץ ישראל. וכך אנו מה בשמיים. ישנו צדיק נסתר בירושמיים, עיר הקודש, ושמו חכם מנחם מנשה, בא מספר הידוע אהבת חיים. והוא, הצדיק הזה, יש בכוחו שם צדיק זה מבטר את הגזרה הנוראה מעם תושבי ארץ ישראל וירושמיים עיר הקודש. אמר רבי יהודה פתיה עם הצדיק רבי מנחם מנשה, ואמר לו, שמעתי שאתה חשוב בשמיים ויש בכוחך מבטם את הגזרה, אנא מלך בכוחך זה והושעת את ישראל. ומה עשה הרב חכם מנחם מנשה זכר צדיק וקדוש לברכה? באיזו דרך בחר מעביר את הגזרה? הוא אסף את תושבי ירושלים דאז, דיינו בעיקר תושבי בית ישראל ומאה שערים, אברכים, בעמי בתים וכן ימדים, תשבר, תינוקו של בית רבן וגם בחורים, והם צעדו כולם יחד והוא בראשם ברחובות ירושלים באמירת צמיחות, תימים, יגבידות, שופרות, ועוררו את העם לתשובה. ובחזה השם הגזרה כידוע בוטמה, והנאצים הרשעים ימח שמם נעצרו במצרים בדרכם עם ארץ ישראל. אם כן, מוריי ורבותיי, הווה נתבונן, בשמיים ידעו שיש צדיק שבכוחו מבטר הגזרה, חכם מנחם מנשה. ובאיזו דרך הוא בחר? מה הבין הצדיק שיכרו מעורר החמש שמיים עם ישראל יותר מקום? באיזו דרך? שיוצאים מרחובות העיר בענווה, בהכנעה, בתשובה, בתפימה ובתחנונים, ובשם השם עשה והצמח. וכיום ידוע שאדם ישיב שהשם ישמור אותו ויאריך ימיו, אמר שאנו נמצאים במצב סכנה עוד יותר מאשר לפני מלחמת רמם השנייה, והרשע האיראני עוד יותר מסוכן מהיטלר הרשע, ואומר מפורש שרוצה מהרוג, מהשמיד ומאבד, מנער ועד זקן, טף ונשים, היום עוד תהיה. ואם כן, איך אנו מחשים? איך אנו שותקים? צריך מקיים צעימך בעקבי הצון, וריד גליותייך, אומר השיר, שכל פעם שמול ידע את הדרך בנמך, נסתכם על אבותינו בדורות קודמים איך הם נהגו וננעקם אותם. וזה מה שאנחנו עושים היום, אנו הולכים בדרכי אבותינו ברחובות ירושלים עם אותו הסדר שעשה חכם מנחם מנשה, כפי שסידר בעצמו בספר הנקרא שבעה קורתי ברית, דיינו בזכות אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, שבעה קורתי ברית, אבותינו הקדושים, אנו מעוררים רחמי שמיים עם ישראל. ובנוסף אנו מוסיפים דבר נוסף שנותן יותר כוח ותוקף במעשינו היום. כתוב בשולחן ערוך שבשעת הסכנה אשר לא תהיה, מה עם ישראל צריכים לעשות? אומר השולחן ערוך באורח חיים סימן תק"ט, קום העם מתקבצים ומתכסים בשקים, ומתכסים בשקים, ואחד מן העם נותן האפר, וכל אחד ואחד נותן ונותן בראשו. אחר כך מעמידים ביניהם זקן וחכם ואומר לבניהם דברי כיבושים,
ומוסיף בעניינים אמו כפי כוחו עד שיכניע ריבם וישובו תשובה גמורה. אם כן, זו הדרך שעושים כשעם ישראל בצרה יוצאים ומובשים שק ואפר ברחובה שם עיר. וממעשה, עוד מפני השולחן ערוך, זוהי דרך של רבותינו, ובהם מרדכי היהודי, שכתוב בו וירבש שק ואפר, שהייתה גזרת המן הרשע, והאמת היא שגם יעקב אבינו, משה רבנו ודוד, שהיו בצרה, זה מה שהם עשו. והפעם הגדול הוא, שהגמרא אומרת שאם עם ישראל עשו תשובה בעצמם לפני ביאת משיח, אז הגענו ברחמים. אם חס ושלמה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מעמיד המלך אשר גזרותיו קשות כגזרותיו של המן הרשע, ואז עושים תשובה. והפמא, שהצורר האיראני הוא בעצם פרסי, פרס, כמו המן הרשע שגם היה גר בפרס. ואם כן כל כך ברור ומתבקש ומובן מעיניו, שכמו שנהגו אבותינו בימים ההם, ככה עמנו מנהוג בזמן הזה, וכמו שאז הפסוק מעיד במרדכי היהודי שהגר בפרס שק ואפר יוצא מרבים, כך אנו צריכים לנהוג עכשיו, אנחנו נוהגים עכשיו שק ואפר יוצא מרבים. השם יעזור שכמו בימים ההם, כמו שהגזרות אז התבטמו כך בימינו אנו, נעשה תשובה אנחנו וכל עם ישראל, ונזכה לביאת משיח ונראה בימינו בחסד ורחמים, אמן, כן יהי רצון. שמענו מצדיקים שההצהרות הקודמות מאוד מאוד השפיעו, מאוד התשובה ששמענו, שבאים יהודים למקום המתביישים, זה בושה, מה אתה עכשיו אומר ברחובה שמים שק ואפר, זה עשה רעש גדול בשמיים, אנחנו מבקשים, אנחנו הולכים עד הכותל המערבי, דרך יחזקאל, שמאלה, מאה שערים, בסוף ימינה, כמו פעם שעברה, אני מבקש מאוד שמור יהיה מצווה באה בעבירה, מבקש כולם, אנחנו עושים מצוות תשובה, שמירת העיניים. אני מקשיב שנגיע עד הכותל המערבי, שאף אחד לא יראה, נשתדל מאוד שום מראה, ממש עיניים קדושות וטהורות, כן? ובראשם מישהו בטעות, ישר תשובה, עושים עיניים קדושות, כל הדרך אנחנו ביחד, בחבורה, וזכות הרבים תעמוד לנו שאנחנו בעזרת השם מקבלים עכשיו מצוות הספר והבטחה כמוך, אוהבים אחד השני. במקום הדרך, עם יג מידות, עם שמע ישראל, עם דברי תורה, בבת השם. השם יברך, יחוץ לרחם עם ישראל, אנחנו באים בשם קום ישראל, כמו בשם עצמנו, מי ממה, מי שבא בשם עם ישראל, השם יברך, מזכה גם אותו בית בני ביתו, אבל כוונתנו מעורר חמש שמיים, עם ישראל, אתם יודעים, נוח, המבום נקרא עם שם נוח, השם אומר, נשבעתי מעבור מי נוח, המבום נקרא שם נוח, צדיק, יותר מאיתנו, נוח, המבום נקרא שמו, ממה? ומו יתעמת מספיק עבור בני דורו, ומו יתפנה מעורר חמש שמיים עבור בני דורו, מה שיכול היה רק. זה מאוד פשוט, יש לנו זקן ופאות, והשם ידברך מצפה מאיתנו יותר מאשר מאחרים, השם ידברך מצפה מאיתנו שנעורר את עם ישראל. תדעו לכם, נגיד זה גם בדרך, אז מה אומרת, אין פורענות באה לעולם לנו בשביל ישראל. מי זה ישראל שהפורענות באה בשבילם? ימי המדעת איזה יהודי שלא שומר תורה ומצוות, הפורענות שבעולם באה בשבילו דרכו באשמתו, זה לא נכון. הגמרא במקום אחר אומרת, אין הברכה מצויה בעולם, אין לה בשביל ישראל. הברכה בשבילנו, בזכות מי מצויה? ישראל. מי זה ישראל שהברכה מצויה בזכותו? שומרי התורה מהמצוות, בני התורה. אז כמו שהברכה מצויה בעולם בשביל ישראל, וישראל זה בני התורה, כך מה שכתוב אותו דבר, אין הפורענות בעולם למה בשביל ישראל, ישראל גם שמה זה בני התורה. אז אנחנו בעזרת השם רוצים לחזור בתשובה שלמה, כמו המדרש עיקרי אין למעשה, וכשיש שק, השק יש לו כוח מסוגם, הוא עושה הכנעה בנשמה, כשהנשמה נכנעת, הנשמה מתחזקת, והשם יעזור שנזכה. ביחד, מעורר חמש שמיים על עצמנו, וכיפר בעדו, בעד אנשי ביתו, ועל כל זה מסיים. מתכוונים עם עצמנו, מי שאתה עושה מהתורה, ואהבת מערכה כמוך, הרי אנחנו אוהבים כל אדם מישראל, ובינו אמרו מה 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 אמרו מה
בלעדיהם נצא בעזרת השם. רק עכשיו, אם באמת אדם, רבי נחמן מברסלב אומר שאדם שומע המצרה של עם ישראל, אם לא כואב לו, הוא צריך לדפוק את הראש בקיר. ולא בקיר ממש, אלא בקירות מבבו. אם אנחנו שומעים הרצאות של עם ישראל ולא כואב לנו, צריכים לזרוק להשם, השם, איך זה, צרה, ואנחנו, לא כואב לנו. רק עכשיו בא מישהו והוסיף, אני אגיד לכם, בני ישמעאל, הרשעים יימח שמם וזכרם, ויאבד זכרם של כולם, במהרה בימינו, אמן. הם כבנו הוראה, חד ושמם לפגוע בקדושתם של בנות ישראל. והם בפרט, בפרט, הצדיקות שבהם. הם עכשיו מנסים, עכשיו בא מישהו, הצרות מתחדשות מכל הכיוונים, דעו לכם, השם ירחם, בני ישמעאל תוקפים בגוף ובנפש. כמו שרבי חיים ביטן כותב, הם רוצים לאבד גופות ונשמות. השם ירחם, אנחנו בסכנה, יודעים לכם, צריכים לזעוק. וזעקה, ממש לזעוק, והצעקה זה לא יצף. כשאדם כואב לו משהו, הוא היה עד הרגע מזוזועק. וזעקה, ומכניס באותו רגע שם הזעקה, מין קריאה מהשם, השם תרחם, תרחם על עם ישראל, מה יהיה איתנו, מתי תגעם אותנו, מתי תלמוך בציון, מחכים לך, זעקה עם געגועים עבורי אומן. אז תדעו לכם, אני באמת, תדעו לכם, מי שנמצא פה, אני אומר לכם, תזכרו את זה, אתם עושים מצווה חשובה עד מאוד. אנחנו עכשיו פה זועקים מהשם מדבר בשם עם ישראל, מייצגים את עם ישראל. עם ישראל באמת בצרה, רק מגודם הצרה, יש כזה עטיבות, כזה תומך, אנשים שערי תומך, לא מרגיש, זה אסתר בתוך אסתר, לא מרגישים, ואנוכי אסתר, אסתר, אסתר אסתיר פניו, לא מרגישים שנמצאים באסתר, לא מרגישים בקושי השיעבוד, מכל הכיוונים, אז אנחנו נזעק מהשם, שמע ישראל בכוונה, השם הוא המוקים בכוונה, כל מזמורי תהילים בכוונה עצומה, נתעורר ונעורר את עם ישראל, נעורר חמש שמיים, יבדה, הוא יבדה את ישראל מקום הבנותיו, יבדה אותנו מקום הצרות, מקום הגמויות, שם הערבים, שם הערב רב, בעזרת השם, יש הרבה הרבה קשיים, עם ישראל נמצאים בצעות נוראות, נוראות, השם ירחם. אז בעזרת השם, קודם פעם למישהו, כבודו עכשיו יגיד סליחות, יש פה עוד רב צדיק, ובדרך, בעזרת השם נגיד דברי תורה, נעצור, נשב על הרצפה, נגיד אנה עוד בבן שם, שם גם בכינו, נעורר את עם ישראל, ותדעו לכם, השק, יש לנו כוח, אנחנו עושים שום דבר, השק, יש לנו כוח שמישהו רואה אותו, כמו שופר, כתוב היתקע, שופר בעיר, והעם לא יחרד, ומי שומע שופר, הוא מתעורר. מי שרואה שק בעיניים, הוא מתעורר. ככה השם עשה, זה הכוח של השק. שק גימת לי 400, הוא מרחיק את ה-400 כוחות, ומה שם, שם עשר, בעזרת השם. אדוני מלך אדוני מלך מי שפתם אצל השם יתברך נחשב מי שלא פתם אצל השם יתברך כמו נחשב. תדעו לך, זה עולם השקר, עולם הפוך. דווקא מי שמכניע את עצמו מפני השם יתברך ברבים, הכנעה ברבים, מה אנחנו עושים? אומרים לתשובה מי שרואה אותנו, ומי אומר במי דברים, צריכים לעשות תשובה. הכנעה, תשובה, זה יקר וחביב מאוד מאוד אצל השם יתברך. עצם העובדה שיהודים מתכנסים ביחד, באים בהכנעה, כדברים מוחלשים, דפקנו דמתך, חשוב ביותר, על עץ העם מפריע, השם יעזור, לא זה עובד, לא עובד, האוטו כן, ככה, השם יעזור, אנחנו עושים את שלנו, והשם יעזור לגמור טוב בעדנו. עם ישראל בצרות, וצריכים לחזור בתשובה. אין פתרון, אין דרך אחרת, אין שפה אחרת, בורא עולם מדבר איתנו, ואנחנו צריכים לדבר איתו. הוא מדבר איתנו בצורה של אסונות וקשיים מכל הכיוונים, בגשמיות ורוחניות הגויים, מבית ומחוץ, מכל הכיוונים, ככה השם יתברך מדבר איתנו. ואנחנו צריכים להראות שאנחנו מבינים את השפה שלו. איך מראים שמבינים את השפה שלו? קוראים לזה תשובה. אחזור בתשובה, מה חסר על מה? בן אדם מהמקום, בן אדם מחברו, מה יהיה עם השנאת חינם?
מה יהיה עם שמירת העיניים? מה עם שמירת המשון? מה יהיה עם אהבת ישראל? מה יהיה? השם כבר רוצה שנעשה תשובה. אנחנו קוראים בשם השם, עם ישראל, תעשו תשובה. אין פורענות בעם הרמנם, בשביל ישראל, שישראל יעשו תשובה. ישראל זה שומרי התורה והמצוות. יש יעקב, יש ישראל. ישראל זה החשובים שבהם. אין פורענות בעם הרמנם, בשביל ישראל. אז עם ישראל, היקרים, הקדושים, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, עם ישראל, אתם שנמצאים פה בכיכר השבת, אתם הנזר, הכתר של הבריאה, שומרי התורה והמצוות. ואם אנחנו לא עושים רצון השם, אם אנחנו עוצמים עיניים, אם אנחנו לא בסדר, אז בשביל מי השם ברא את העולם? רק בשבילנו. רק בשבילנו עם ישראל, בואו נעצור, נתיב את דרכנו, קום איש ואישה, מקטון ועד גדול, יתקן את דרכיו. די עם השנאת חינם, די עם השמיר, מה יהיה שמירת העיניים, שמירת המשון, קום אחד יודע נגרי מבבו. עם ישראל, שפה אחת, רק בימה אחת, שמכניסה בתוכה את הקום. שובה, משובת בתשובה, תשובה ותשוב, היי זה מלכות. נשוב ונקבם את השם יתברך מהן נחמנו. ואם מקבלים את השם יתברך מהן נחמנו, פירוש הדבר, מהרגע שקמים בבוקר ועד הרגע שהולכים לישון, צריכים להשתדל לעשות רצון השם במסירות נפש. אם קשה לנו ונחשמנו, נקום מחדש ונתחיל מחדש. אין דרך אחרת. השם יתברך רוצה לגרום אותנו, הוא רוצה לגרום עם שנאמן לו. עוד מעט השם יבוא, איך נקבל את פניו, עם מה נבוא נקבל את פניו? עם המכונית החדשה שלנו? עם המטבח החדש שלנו? איך נקבל את פניו? בהכנעה, כדמים מוחרשים באנו מפניך. אוי, עם ישראל, אוי, בואו נתעורר, בואו נשוב עם השם, השם יתברך, הנה שארץ אשר תמיד, הנה השם המפך הבא. עיני השם יתברך רואות אותנו ברגע זה, רואות כל יהודי בכל מצב. והנה השם מצב עניו, ואימו קום הארץ כבודו, ובוחן קמיות במה ועם עובדו כראוי. והנה השם מצב עניו, השם מצב מימינו של כל יהודי ויהודייה. איך הוא מתנהג, איך את מתנהגת, יהודייה יקרה? האם הצניעות שלך כמו שם שרה רבקה הרהר ומאה, כמו עיוותינו הקדושות, או כמו המודרניות? יהודיה יקרה, שחשבון נפש, איך את בצניעות? האם ממשיכה דרך האימהות? ואתה יהודי יקר, איך אתה מתנהג? האם אתה בצניעות כמו אברהם יצחק ויעקב, שומר את העיניים? לשמור קדושת העיניים, לשמור את קרום האיברים, להיות יהודים קדושים. קדושים תהיו, כי קדוש אני, השם יתברך קדוש, הוא רוצה שנהיה קדושים. אברהם אבינו היה אברהם העברי, הוא מעבר אחד, וכל העולם היה מעבר השני,
ואברהם אבינו רוצה שהבנים שלו ילכו בדרך שלו, שהם יהיו מעבר אחד וכונו מהמעבר השני, שלא נתבייש ולא נתבמבם ולא ניקשם מזה שכונו מהמעבר השני, ולא צריך להטריד אותנו. אנחנו יהודים, אנחנו עובדים את השם, אינם לבדד ישכון וגויים לא יתחשב. ככה נאה וככה יאה, שנהיה שונים מכולם, נקדש את עצמנו, לא ננהג כמנהג הגויים וכינן כמנהג ממשיכי דרכם. מכאן אנחנו קוראים מקום עם ישראל, הן הרחוקים והן הקרובים, שישובו בתשובה, שנאהב אחד את השני, אהבת ישראל, חד ושלום, לא נשנא אף אחד, די, מה יהיה, מספיק עם הגלות. חורבן בית שני, החפץ חיים אומר, אנחנו רוצים שיתוקן, שייבנה, אבל הנה אבון עדיין נשאר, איך הוא ייבנה? אז בואו נפסיק עם השנאת חינם, ולא משנה מאיפה היהודי בא, מאיזו ארץ, ההורים שלו, מאיזו ארץ הוא בא. איזה כובע הוא מובש, איזה בגד הוא מובש. בואו נאהב אחד את השני, חבור הצבים אפרים, שעם ישראל הם חבורה, הם ביחד. אז השם יברך אוהב אותם ומעביר על המידות, אפילו לפני משורת הדין. אנחנו צריכים שהשם יברך ירחם, המצב הוא קשה, זה פרק אדום, איך מקומם מצטרפים וזועקים. היי, ריבונו של עולם, תשפוך עלינו מים טהורים, תאיר אותנו איך אנחנו נרדמים. תעורר אותנו מהתרדמה שלנו, ריבונו של עולם, איך יכול להיות? אתה בראת את העולם בשביל השם, בשביל ישראל, בשביל התורה, בשביל השבת, ואנחנו נמצאים עכשיו בכיכר השבת, שנקראת על שם השבת. איך יכול להיות שיהודים נרדמים, ושוכחים אותך באבני הזמן, וטועים אחרי תרבית הגויים? אוי, ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים ממך, זה קשה לנו, אומרים לך ביחד, תשובנו אדוני עמך וישובה, חדש ימינו כקדם, השובנו אדוני עמך ונשובה, חדש ימינו כקדם, השובנו אדוני עמך ונשובה, חדש ימינו כקדם. תום אחד לבדוק איפה הוא רץ, איפה הוא הולך, מה הוא מחפש. יש רק השם בעולם, אם אנחנו מבקשים את השם טוב, ואם לא מבקשים את השם, אז אני אמר, אני בא, איפה אני הולך? יש רק השם בעולם, אז מה יהיה איתנו? השם דרך אוהב אותנו, קורא לנו, מרמז לנו, בכל מיני רמזים, דקים וגסים ועבים. יש מישהו קורא לו בקריאה, יש ברמיזה, ויש מישהו קורא לו בביתה, והוא בועט פה שהתעורר מהשם יתברך. ואיך ייתכן שבועטים בנו, ואנחנו רמזים לנו, מרמזים לנו, קוראים לנו, ואנחנו עדיין לא מבינים, אנחנו כמו צום שאיבדנו את הרועה, והרועה קורא לנו, ואנחנו לא מזהים את הקום של הרועה, איך יכול להיות? יהודים, זקן המפאות, הוא לא מזהה את הקום שמרואה, ואומן כמנהגו נוהג, איך יהודי לא זועק מהשם, איך הוא לא שעה בתשובה, איך יהודייה יקרה, איך את נותנת מעונב הזה להטעות אתכם, איך אפשר פאות ובגדים עצמים, איך אפשר יהודייה בבקשה תעשי חסד עם עצמך, עם עם ישראל, עם ישראל מחכנת, בזכות השם צדקניות, עתידים להיגרם, גם את יכולה להיות בין אותם אנשים שבזכותך תבוא גאומה, מוי אנוח נח, ושמשיח יגיד אשראי, חזק וברוך, ישר כוח נח, בזכות שהתגברת, המייצר הרע, ונמנעת מראש בדים לא תנועים, בזכותך באתי וגאמתי את עם ישראל. מה, אפשר שהיה ההפך, חב ושלום, שמשיח יגר בנשים שמנעו ויקרו משיח ממבור? חב ושלום, מי רוצה את זה? אף אחד, רק היצר המקרר, הוא מקרר, קליפת הממק מקררת את עם ישראל. עם ישראל, הממק מקרר, עוצם אותנו. בואו נפתח עיניים, בואו נעמד תראו לצרות, בואו נעמד אוהב אותנו, מקיף אותנו מצרות, ואנחנו לא רואים, איך יכול להיות? איך יכול להיות צרות מבית ומחוץ? בני ישמעאל מנסים לפגוע בקדושת בנות ישראל, וכל הכוח שלהם מנסים לפגוע לנו בגוף ובנפש, מערי גופות, מערי לשונות, ואנחנו רואים את זה, ואנחנו עדיין ממשיכים עמם כמנהגי נוהג. איך יכול להיות שעם ישראל עקב וזועק מבורא עמם? אוי, אבא שבשמיים!
רחם ערנו, תראה איזה מצב הגענו, אנחנו ראוי היה שנזעק עליך, אנחנו לא זועקים, אל תרחם ערנו, קשה לנו נשוב בתשובה מבעד, אנחנו רק קוראים לך, שיבנו אדוני עיניך ונשובה, אבל צריך שנפעור בזה, מי שקשה מאוד, זה נדרש ממנו הרצון, לפחות ביקשת, צעקת, אבא תחזיר אותי בתשובה, קשה לי, האם ביקשת, התחננת, ברומם קשה לי עם היצרה, תרחם עיניי, תושיע אותי, ביקשת, אז השם יעזור, שנזכה כולנו נשוב בתשובה, בעזרת השם, נזכה שמשיח יגאל אותנו בחפץ ובאהבה. יש אנשים אומרים, מה הם עושים פה? אנחנו יהודים פשוטים שרוצים לחזור בתשובה, באים מהשם יתברך בהכנעה, בבושת פנים, כמו נזיפים, כמו שבשמיים מצפים מאיתנו שנהיה, נשוב בתשובה בהכנעה גמורה, ונקרא בשם השם, ונזכיר מאוד יהודים, עם ישראל, תרימו עיניים לשמיים, השם יתברך מקיף אותנו בצרות שונות ומשונות זו מזו, הוא מרמז לנו, קורם לנו בכל מיני דרכים שנתבונן בו, שלא נשכח אותו, שנשוב בתשובה, שנהיה יהודים אמיתיים, רחמנא מבעבעי, השם יתברך לא חפץ בשמירת מצוות כגוף בלי נשמה. השם יתברך רוצה את הנשמה שלנו, את האהבה שלנו, שנרצה אותו, שנדרוש אותו, שנבקש אותו. הורי השם דרכך, עמך ועמיתך, נרצה את האמת של השם. יהודי צריך לבקש את האמת של השם. איך יהודי יכול, איך יכול להיות דבר כזה שיהודי שונא יהודי אחר ועוד יכול להגיד עם עצמו שהוא עובד השם? איך יכול להיות? ודאי, היצרה מסתיר את עיניו. איך יכול להיות שיהודי עומכת בפאה והיא אומרת שהיא עושה רצון השם? זה לא נכון, זה לא רצון השם, זה מרשים, זה מחתיא. זה לא האמת. איך יהודים עושים מצוות אנשים ממומדה וטוענים שהם עובדים את השם? זה לא נכון. השם יתברך הוא רוצה אותנו שנרצה אותו באמת. אם יש צרות בעולם, סימן שאנחנו לא בסדר. ככה השם יתברך מדבר איתנו. יש אנשים שיודעים לשון הקודש, יש אנשים יודעים יידיש, יש יהודים יודעים צרפתית, אבל כל היהודים צריכים לדעת את השפה שבורא עולם מדבר איתנו. כל יהודי נשמה, כל יהודי שומר תורה ומצוות אמור להכיר את השפה שבורא עולם מדבר איתנו. ברמזים, פעמים שבאיזה איסורים, צריכים להבין ולהתבונן אם יש כל כך הרבה צרות מבית ומחוץ. צרות בגשמיות, צרות ברוחניות, המחנה הידועה, הערבים, הערבים הארורים, שונאינו ומבקשיהם. כן, יש מחנות נפש, כמה אנשים חומי נפש, נראה להם שהם, אבל קודם הם בכעסים, בהקפדות, בחרדות, כמה חומי נפש יש, צרות שונות ומשונות, מה צריכים לעשות? מה מרדכי היהודי עשה? ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי היהודי זעק, מרדכי היהודי זעק, הוא קרא מעם ישראל לעשות תשובה. אז זה מה שאנחנו עושים, אנחנו קוראים לקומנו בראש ובראשונה שאנחנו עצמנו וכל עם ישראל, מי ששומע, מי שלא שומע, עם ישראל, ערבים זה מזה, יהודי שעושה טוב מזכה את כל עם ישראל, חס ושלום שיהודי עושה רע, חס ושלום זה פוגע בכל עם ישראל, עם ישראל, יהודים ויהודיות, צדיקים וצדקניות, השם יתברך קורא לנו, מרמז לנו. כל הצרות שיש זה קריאה והשפה שהשם יתברך מדבר איתנו. איך יכול להיות שאנחנו לא מבינים את השפה הזאת? אומנם כמנהגו נוהג, ממשיכים בסדר היום, כאילו שום דבר לא קרה, והשם יתברך זועק, קורא לנו, איסורים,
ערבים, צרות שונות ומשונות, ואנחנו ממשיכים כאילו שום דבר לא קרה, אומרים זה מקרה. חודש אמון הרמב״ם אומר זה דרך ורעות. אם אנחנו רואים שכל מה שקורה עכשיו זה מקרה, שממשיכים את דרך השם, שמענו כרגיל לא מבינים כאן משתפר ומגדלות, מנפש בו נפש, נפק עם השם באמת. חודש אמון, אז בואו יהודים יקרים, הזמן קצר והמלאכה מרובה. אויבינו, זוננו, מבקשי רעתנו הערבים, זוננים להשמיד גוף ונשמה, צרות שונות ומשונות, ואנחנו צריכים לעמוד מנגד, אין כוחנו, אין מבחינו, צריכים לעשות תשובה, ויגידו יהודים, נכון אני רוצה, אבל קשה, קשה לי. מה שהשם לך רוצה, שנזעק למה ונגיד לו, אשיבנו אדוני עיניך ונשובה, חדש עמנו כקדם. אשיבנו אדוני עיניך ונשובה, חדש עמנו כקדם. שמעתי מהרב, הרב קוק מרחובות, שהיה כזה דבר בהיסטוריה שהנוצרים, קודם דיברנו על הערבים, היה כזה דבר בהיסטוריה שהנוצרים עכשיו בקום הכוח שלהם, המון קצב, המון כוח נותנים פה בארץ בשביל נשמת חב ושלום עוד ועוד ועוד, נפגוע בעוד נשמות יהודיות. אז ממה זה פינה שסגר עניים המדבר מכל הכיוונים, אנה נמך ואנה נברא. זאת אומרת, את המצב, כמה שנתאר אותו, המצב הזה קשה. כמה שנזעק, הצדיקים עוד 2,000 שנה אמרו, הייתה ומרחמיניהם. הם בכו אז יותר מה שאנחנו בוכים היום. הם ראו מה יהיה בעוד 2,000 שנה, ובכו יותר מה שאנחנו נמצאים פה בזמן הזה, וראו לנו לבכות ואנחנו לא בוכים. טוב, עוד אני באשמתנו, אבל אנחנו עוד צריך לדע שראו היה לנו לזעוק, וזה שאנחנו עכשיו מכניעים את עצמנו עוד פעם, השם יתברך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו, אבל מעט שאדם עושה חשוב מאוד בשמיים בדור הזה, שאנחנו באים להשם יתברך בהכנעה, השם יתברך באמת ראוי היה לנו לזעוק ולצעוק גם הצרות. אז תגידו לכם, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו רוצים השם יתברך בציפורניים, אנחנו רוצים להישאר בקדושה, רוצים להישאר נאמנים לך השם יתברך. אי אפשר לנתם, מה מרובכם חשק השם? השם הוא חשק בא בעם ישראל, שאנחנו הרבה אנשים. תמיד עם ישראל היו מעט. אז ככה השם ידענו צריכים להחזיק טובה מעצמנו. אבל ככה משמיים סיבבו, שהשם כבר נתן לנו זכות. זכר אותנו להתעורך מהרבה כל שמר, זה התפקיד שלנו, כמו שמגיע לנו תחילה השם. זה התפקיד שלנו, שהשם ריחם עלינו, זכר אותנו להיות כמו בירושלים, פינת הלב, מהעיר ומעורר את עם ישראל. אז תדעו לכם, אנחנו עכשיו שמחים שקום עם ישראל, כמו בשביל מקום שמגיעים, עוד עיניים לשמיים, עוד דיבור, עוד זעקה, עוד קריאה, עוד בקשה, עוד חינה. נורא נוראות, ואי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת, כמו שכתוב, משה רבינו אמר פרעה, ואנחנו נדע מה נעבוד את השם אלוקינו עד בואנו שמה. אנחנו לא יודעים איזה ניסיונות את הקדוש ברוך הוא עתיד לנסות אותנו עד בואנו שמה, עד שנעבור להר השם, עד שנעבור לביאת משיח. אי אפשר לדעת איזה. אבל זה שאנחנו ככה מראים להשם נאמנות והכנעה, אז זה כתוב, שהשם יתברך, כתוב, משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפנים עד מרום. קודם השם משפיר גאים, מי שגאה, כשיהודי בא עם הכנעה, אז אין איפה מוריד אותו, הוא כבר מכניע את עצמו.
שיהודי מכריע את עצמו, עושה מעט מיוזמתו, מתערותה ונתתה מרצונו, שווה שערך המון למה שמשמיים עושים עוד יותר. אנחנו מכריעים את עצמנו עם השם, זה חשוב מאוד בשמיים. אנחנו מעורים עוד פעם, נכנסים עכשיו להשתדל מהר עד הכותל עם שמירת עיניים. נכוון שבאיפה שאנחנו הולכים עם דברי תורה, עם תהילים, מברים, כל ניצות הקדושה, כל החיות שיש בערבים, כל החיות שיש להם, שזה מברר את הכל, לקחת את הכל שהם יישארו פוגרים, מתים בעזרת השם, ימותו בקרוב בעזרת השם, בישראל נשכון לבטח. אמן. שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. ואותו התברך, אנחנו חוזרים בתשובה שממה, מקבלים אור מלכות שמיים, כמו שאף פעם לא קיבלנו, ועושים סוף סוף תשובה אמיתית, אין בסור מרע, אין בעשה טוב, אין מצוות של בן אדם וחברו, אין בן אדם והמקום. עם ישראל, היום ערב ראש חודש סיוון. סיוון, קיבלנו את התורה, שבוע לפני מתן תורה, האם אנחנו מוכנים? האם אנחנו רוצים לקבל את התורה, תורת אמת, לא את התורה שלנו כמו שאנחנו רוצים, את התורה של השם יתברך, בתמימותה, בשלמותה, כמו שהשם רוצה, בהכנעה, בענווה, באהבה. זה מה שאנחנו רוצים, מדוע אנחנו נקבל במלכות שמיים, של ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. Come on.
ישראל, מה השם אלוקיך, אשר ממך, מה השם ידלך עוצר, כאן הדבר יראו, כמו אני חסר דבר, ומה אני מבקש מכם, אמא שתאהבו זה זה, ותכבדו זה זה, יורים זה מזה. הקניות המרובות, בגשמיות והרדיפה אחרי מטבח הדם
אותנו מהשם יתברך. המשיח יהיה רוכב החמור, רוכב על החומר, על החומריות. הוא מצפה מאיתנו שלא נגרר אחרי תרבות הגויים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנלך בדרך של אברהם העברי, שהוא היה מעבר אחד וכל מהם מהעבר השני. מבחן פשוט, כל אחד יבדוק את עצמו איפה הוא אוחז, האם הוא מעבר האחד ושונה מכל גויים, כל אומות העולם, סימן שהוא ממשיך את דרכו של אברהם אבינו. ואם נדבק בו מאומה, מכל מיני שירים או מוזיקה או פיגוד או מבוש או פנים או מחשבות לא טובות, סימן שהוא צריך חיזוק. ככה מקובל בשם הרב נבדן ווקפוגר זיכרונו לברכה, בשם הרב גיסקין, שמי שיהיה יהודי כשר לפני דרך משיח ומספק שינצם. ומה זה נקרא יהודי כשר? זה יהודי שממשיך את דרכו של אברהם אבינו, הוא מעבר אחד וחוץ בו מעבר השני. אנו עם ישראל, בואו נשובו השם יתברך בהכנעה, באהבה שנאהב אחד את השני, נדגיש שמאחד ולא נשים לב להפריד. מי שיש מקום שונה, מקבעת שונה, שפה שונה, הוא מה בכך, אבל יש לנו מבחר מאבינו שבשמיים. עם ישראל היקר, אנחנו עכשיו בפשטות, האנשים הפשוטים שנמצאים פה, באים לשוב בתשובה שלמה מתוך אהבת ישראל, ערב ראש חודש, כמו שבורא מה מצפה מאיתנו, בהכנעה, בלי גאווה, אין מה להתגאות, אין מה להתגאות לפני המקום, הקום, הכבוד מהשם יתברך, אין שום גאווה לפני בורא עולם. מי שמכניע את עצמו כאן בעולם הזה, סימן שהוא יכול להיות קרוב לבורא עולם. לנו כאן ערב ראש חודש סיוון, ערב ראש חודש מתן תורה, משור בתשובה שממה עם שק ואפר, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שיש צרות מעם ישראל, יוצאים עם שק ואפר לחובה השמיר. עם ישראל להתבונן, אנחנו נמצאים עכשיו בצרות נוראות. אחד מצדקי הדור אמר שנמצאים עכשיו בתקופה יותר קשה ומסוכנת מאשר ערב ממחמת העולם השנייה. אז מובן, מובן, איך אנחנו נרדמים, בן אדם למחה נרדם, קום קרא מנוחך. איך ייתכן, צרות שונות ומשונות, הרבה בעיות בשמות בית ופרנסה, בבנים ובנות, בנותינו, לנתונים מעם אחר, אין לנו כוח לשמור את הנוער שלנו בקדושה, נאמנים לבורא עולם מרוב החמישים תשעות ומה שיש היום. אז עם ישראל, מה צריך עוד שיקרה כדי שנזעק מבורא עולם? מה צריך עוד שיקרה כדי שנבין שצריך לזעוק מבורא עולם? עם ישראל, לפני שיצאו ממצרים, כתוב ויזעקו בני ישראל אל האלוקים ואתה שבתם. עם ישראל זעקו כי מת את חמת מצרים, הרינו נפלאות, הגאולה האחרונה תהיה כמו הראשונה, כמו שהראשונה הייתה על ידי זעקה. צריך שדמל אנחנו נזעק, אדוני השיבנו, אדוני עונך ונשובה, חדש ימינו כקדם, השיבנו אדוני עונך ונשובה, חדש ימינו כקדם, השיבנו אדוני עונך ונשובה, חדש ימינו כקדם. צריכים להבין, עכשיו אנחנו נשבר הרצפה עם מיבוש שק ואפר, כמו שכתוב בשולחן ערוך, ונגיד ארנאות אבל ארנאות היום שם ישב בגב בחינו, מסמר שזה המצב שלנו עכשיו, וכמה צריכים רחמי שמיים, כמה צריכים לזעוק לאלוהינו שבשמיים. הנכון, השם ידברך יודע שאנחנו מאוד צדיקים, אנחנו רוצים להיות, השם ידברך רוצה את הרב שלנו, החמנה מבעבי. נכון, מי יכול להגיד את צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, שבע יפור צדיק וכמה, צדיק נופל שבע, מה איתנו 700 ו-7,000, מאות אלפים פעמים אנחנו נופלים, רק השם ידברך רוצה שנקום ונתחיל מחדש. אז נגיד ביחד, המערות עובר, שם ישבנו גם בחינו, בזוכרנו את ציון, הערבים בתוכה, תמינו קינותינו, כשם שמונו שובנו דבר שיר ותוממנו שמחה, שיר אומנו לשיר ציון, איך נשיר ציון, אדוני המדמת אחד,
אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק משבים אחי, אמרת ירחי, אמרת ירושלים, אמרת שמחתי, זכו אדוני, נבנה אדום את יום ירושלים, אמרי מהו, אהו הדסות באהבת בבם השדודה, אשרי ששמם רחת גבומר שגמרת מנו, אשרי שאוחז וניפק את אומרייך המסתנה. חורבן של נוח נקרם שם נוח שהוא היה צדיק. מה קרה? הוא היה צדיק, נכון, הוא היה צדיק, ומה היה יכול לעזור לבני דורו, ולא התאמץ ולא השתדם מה שנדרש ממנו בשביל בני דורו. אז קרום חורבן העולם נקרם שמו. יכול להיות יהודי צדיק פי 100 יותר ממני, פי 200 יותר מכל החברים שפה, הוא בחדרי חדרים מסתגר, והוא צדיק באמת, אבל בשמיים הוא לא נחשב ככה. בשמיים מצפים ממנו שיעשה בשביל עם ישראל, יעורר רחמים על עם ישראל, אם בכוחו מצאת ומקרב יהודים, מה טוב ומה נעים. נו, צריכים לבדוק, כתוב בתורה והנחת בדרכיו. מה הוא נקרא רחום, אף עד היה רחום. מה הוא נקרא חנון, אף עד היה חנון. יש פה דיוק שצריכים לעמוד עליו. מה הוא נקרא רחום, כך כתוב, אף עד היה רחום. למה ההבדם? השם יתברך, אם הוא נקרא ככה, הוא באמת כזה. השם אחד ושמו אחד. בני אדם, הרבה פעמים קוראים להם צדיקים, תמי קוראים כזה, ואני יודע שאני לא כזה. קוראים לבני האדם רחמנים, צדיקים, רבנים, גאונים, כל מיני שמות, אבל באמת הם לא קיימת. ויש כאלה שכמה שקוראים להם ככה, אז הם חושבים, הנה אני כבר מקיים והנחת בדרכיו, קוראים לי ככה, קוראים לי חנון, קוראים לי רחום. אז מה המצווה אומרת? מה הוא נקרא רחום? אף אתה היה רחום. אתה לא תסתפק בזה שקוראים לך. אף אתה היה. בעצם לשאוף שהוא באמת כזה. יהודי יחזור הביתה, עכשיו נקבל מאום מלכות שמיים ביחד, אחרי זה נחזור הביתה, יהודי יצא מהזדמנות בודד, כמו שרבי נחמן ברסלב אומר, כמו שהחפץ חיים ושאר הצדיקים אומרים, יהודי יצא לנצל, לעשות תשובה מלבד, גם יחד אחד יסגור את הפלאפונים, יעשה חשבון נפש, כמו הפסימת ישרים שאומר, איפה אני? איפה אני מפני השם יתברך? האם באמת אני אומר בדרך השם כמו שהשם רוצה, או שאני משקר את עצמי וגם את האחרים? דובר שקרים הוא יקום נגד עיניו, השם ידברך רוצה אנשי אמת. עם ישראל, עם אמת. תורה, תורת אמת. בורא עולם רוצה שנהיה אוהבים אותו באמת, נרצה אותו באמת. אף על פי שאנחנו באמת, קשה לנו להיות שלמים. מי יכול להגיד שהוא שלם היום והוא מחוטא? אין כזה דבר. זה יתמודד עם משיח, הערב ביאת משיח. 50 שערי תומה, אי אפשר להגיד שאדם צדיק תמים שלם. אז בקום האחד יורד ונופם. נפים מדרגתו. אז בשמיים רוצים שנקום ונרצה ונשתדל באמת לעשות רצון השם. זה מה שדרש מאיתנו, רחמנה מבבא, שירצה את השם יתברך באמת. ועל זה נאמר, אומר רבי נתן, אין דבר עומד בפני הרצון. הרצון הוא רק ברשותנו. בשמיים יגידו לנו, היה קשה, אבל רצית? רצית? היה לך קשה להיות צדיק כמו שהשם רוצה, אבל רצית? נדרש מאיתנו רצון שמן. אז נקבל מאום מלכות שמיים בעזרת השם ביחד, והשם יעזור שאחרי זה נלך הביתה. ושזה לא יהיה כמו שאמרנו מן השפה במחוז, נהיה בעזרת השם אנשים חדשים, עבדי השם בעזרת השם. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים, ואני באחד המקומות שבקריטת המשיכה יהיו הרבה איסורים. הוא מביא שהטעם הוא מפני שהקדוש ברוך הוא ירצה שעם ישראל ייכנע, והמטרה של האיסורים זה על מנת להכניע. זאת אומרת, יש היום הרבה איסורים, הרבה שואלים כמה איסורים, כמה עוד איסורים יהיה, כמה כבר יכול להיות יותר גרוע. אבל התשובה היא, נכון שהאיסורים הם הרבה מאוד, אבל הלקח שאנחנו מקבלים מהאיסורים זה לא מספיק. המטרה של האיסורים נועדו בשביל הלקחים מהם.
נועדו בשביל המטרה שאנחנו ניכנע ונשנה את דרכנו. אמת, יש הרבה איסורים, יש המון איסורים, איסורים שלא היו מעולם, אבל הרבה פעמים שומעים ככה ושומעים ככה ועוברים על סדר היום, לא משנים שום דבר. לא בשביל זה מקבלים איזה חיזוק יותר בשמירת העיניים, לא בשביל זה מקבלים יותר חיזוק בתורה, לא בשביל זה יותר מקבלים חיזוק לתקן איזה מעשה מסוים שאדם יודע שהוא נגוע בו, מידה רע, תאווה רע. אז יש הרבה איסורים, אבל התכלית של האיסורים זה בשביל להכניע. כי כל ההצלחה שלנו, שנוכל להצליח את הרע, ושהטוב ינצח, זה רק כשאנחנו נתקנע, והכניעה תביא אותנו שנדע את האמת, שהעולם הזה זה עולם עדיין. וכל ההבלים של העולם הזה אין מה להתייחס אליהם. זה החלוקה של עשיו ויעקב. יעקב נטל את העולם הבא, עשיו נטל את העולם הזה, וכל מה שמפריד בינינו לבין יעקב אבינו זה להסתכל על העולם הזה כערי. וכל זמן שהעולם הזה חשוב בעינינו, הכסף חשוב לנו, הרעיתים חשובים לנו, חשוב לנו המכוניות, חשוב לנו מה שיש בעולם הזה, יש לנו התייחסות למה שיש לעולם הזה, כועסים על הדברים שהם שייכים לעולם הזה, כל העניינים של העולם הזה עדיין תפוסים לנו בראש. זה מראה שהאיסורים לא עשו את המטרה, כי המטרה של האיסורים זה להכניע. וכשאדם נכנע, כל העולם הזה לא חשיב לו. להבדיל, כשרואים אדם שוכב בבית חולים, לא חשוב לו הכסף, לא חשוב לו כל העולם הזה, לא חשוב לו כלום. המטרה של הכניעה, שכל העולם הזה לא יהיה חשוב לנו, שלא נרצה מהעולם הזה כלום. אם האיסורים, כי האיסורים בעצם הם חשובים מאוד. הגמרא אומרת, עד אחד איסורים. אומרת הגמרא, מי שהרגו לבגד ולא בא עליו. אומרת הגמרא, לא, הרבה פחות מזה. כשמזגו לו כוס מים ויעדו לו חם, ביקש חם, מזגו לו קר, ביקש קר, מזגו לו חם. אומרת הגמרא, כך גם זה לא. איסורים זה אפילו מי שהכניס את היד ליטול שלוש מטבעות, יצא לו שתיים, שצריך להכניס את היד עוד הפעם. זאת אומרת, שכל הכנסת יד לכיס נוספת זה איסורים. אז כמה איסורים יש היום? וזה אומרת הגמרא, מה זה מציל? אומרת הגמרא, למה נפקא מינה? לאדם שמי שארבעים יום עבר עליו בלי איסורים קיבל עולמו. אדם שארבעים יום עבר עליו בלי שום איסורים אומרה שקיבל את כל העונג שלו לעתיד. אז אם אדם פעמיים הכניס את היד לכיס, ניצל מארבעים יום בלי איסורים שקיבל את עולמו. תארו לעצמכם, איסורים כל כך קלים שלהכניס יד פעמיים לכיס יש להם כזה כוח, כזה כוח, שגם אם אדם חס ושלום ארבעים יום לא היה לו שום איסורים, אבל היה לו רק את האיסורים הקטנים האלה. הוא ניצל מלקבל עולמו. איזה כוח יש לאיסורים? כמה איסורים אפילו הכי קטנים פועלים? אז כמה יום יש לנו איסורים? למה הם לא פועלים? למה הם לא עושים? איסורים של להכניס את היד פעמיים לכיס יכולים להציל את הבן אדם מהכללה הכי גדולה, שאפילו יהיה ארבעים יום בשקט ובשלווה, אין לו את הקטגוריה הזו של קיבל עולמו. אבל התשובה, מתי כשאדם טורח פעמיים להכניס את היד לכיס זה עולה לו לאיסורים? כאשר הוא יודע שזה בהשגחה, הוא יודע שזה בית הקדוש ברוך הוא, יודע שהקדוש ברוך הוא מייצר אותו, עברת עבונותיו, אז גם הוא מתחזק באמונה שהכל בהשגחה, גם הוא נכנע וגם הוא מתקן דרכיו, אז יש תועלת אפילו באיסורים הכי קטנים. זאת אומרת שכל מה שאנחנו כל כך עוברים היום, יש איזו בחינה של השב יקדי את בניכם, לא לקחו מוסר. חס ושלום, אנחנו לא אומרים שזה הולך לבטלה, ודאי שהאיסורים, כל מה שישראל סובל, שכינה בצער, שכינה כובלת ואומרת קלה ממראשי, אבל כדי שזה יזרז את הפעילות, כדי שזה יביא את התועלת המרבית, וזה יוכל ממש לפעול, באמת כמו שהאיסורים יכולים לפעול, שהרי בכוח האיסורים יש לפעול המון. אנחנו רואים בגמרא שאפילו תנאים קדושים ומוראים קדושים סבלו איסורים, מכאן כמה זה נחוץ, כמה זה נצרך, אם אפילו גדולים וקדושים כאלה סבלו איסורים, איסורים זה דבר נצרך, זה דבר מועיל. אי אפשר, עולם הבא נקנע באיסורים, אנחנו מחכים לימות המשיח. הכל, האיסורים זה המפתח של הכל, ויש הרבה איסורים, אבל לא נוגעים בתכלית של האיסורים. התכלית של האיסורים שלא תעבור בסדר היום, אנחנו כל כך סובלים, וזה חבל, חבל שזה ילך לבזבוז, יש כל כך הרבה איסורים היום, כל כך סובלים בפרנסה, בשלום בית, בבריאות, ואסונות נוראות, סבל היום ונורא, אבל חבל שאנחנו לא מספיק מנצלים את התכלית של האיסורים. האיסורים מביאים אותנו יותר לשינוי המעשים, יותר לראות איך אנחנו משנים את עצמנו, יותר מתקרבים לקדוש ברוך הוא, יותר התפילות, הברכות יותר בכוונה, מקבלים איזה שהם כוונות, אפילו קטנות, אבל משתנים, כי אם עוברים על סדר היום, אז חס ושלום נהיה דבר גרוע מאוד. נהיה לא רק שהאיסורים לא חוזרים, נהיה שגם האיסורים מקטרגים, ולכן הרמב״ם כותב, כאשר חס ושלום באיסורים, אנשים לא שמים על ליבם, אומר הרמב״ם, אז חלילה וחלילה וחלילה האיסורים, הם, הקדוש ברוך הוא, הופך חס ושלום את המצב להרבה יותר גרוע. למה?
כי האיסורים נהיים לקטרוק. במקום שיהיו סליגוריה, האיסורים אומרים, הנה, באנו, ולא נהיה שינוי. אז דווקא האיסורים מקטרקים. לכן, שני הגבירים ברוך השם, התפילות הן חשובות מאוד. כשמתפללים לקדוש ברוך הוא זה במקום איסורים, לא צריך איסורים כשמתפללים, כי כל המטרה של האיסורים זה להיכנע ולדעת בהשגחה. אז אם מתפללים לקדוש ברוך הוא, לא צריך, משיגים את המטרה הזו בדרך התפילה. הקדוש ברוך הוא יזכנו, שישמע תפילותינו ויתקבל את צעקתנו ברצון, ונזכה בעזרת השם יתברך לשים את ליבנו על דרכנו, ונזכה לשים לב לשנות את עצמנו, לעשות בכל אשר ביכולתנו, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו ויגאל אותנו גאולה שלמה ומהרה בימינו, אמן. אנחנו לא מייצגים פה אף אחד חוץ מבורא עולם ואת עם ישראל עצמו. הבלבול בעם ישראל חוגג. כל מה שהוזר על ידי הנביאים והתורה מתקיימים כאילו כמו סרט לנגד עינינו, כשאין שום עין פוקחת, אף אחד לא שם לב. הבלבול חוגג. אחינו בדרום, אחינו בדרום, הם לא יכולים לצאת מהבית. אחינו בצפון מפחדים לצאת מהבית. יש התרסקות במצאות החוץ ומחזק את הכסף שלנו, כשהמצע שלנו מתחזק ואנחנו במקום ליהנות מזה, אנחנו סובלים, שום דבר לא לטובתנו. אנחנו לא מצליחים להבין איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות שכמה וכמה אנשים קטנים לא מצליחים לקיים את החיים שלהם נורמלי, לא מצליחים לראות איך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כל כך הרבה ואנחנו מקבלים כל כך מעט. אנחנו לא מצליחים להבין איך זה יכול להיות. ותראו, כמה שאין לנו ברכה במה שאנחנו עושים, כביכול לכאורה אנחנו יש לנו, כביכול לכאורה אנחנו יש לנו צבא חזק שכל האויבים מסביב כאילו מפחדים מאיתנו, וזה בכלל לא נכון. קבוצה של כמה ערבים משתיקים אותנו בדרום, קבוצה של כמה ערבים משתיקים אותנו בצפון, ואנחנו סובלים ואין לנו כאילו על מי לפנות. הכסף שלנו בעולם היום הכסף הכי חזק, אנחנו אפילו שקל לא נהנים מזה. הכל יקר, הכל ביוקר, כמו שכתוב בסוטה. מה כתוב בסוטה? הכל יאמיר, יש שפע, הגפת ייתן פריה, אבל היין יהיה ביוקר. בדיוק מה שקורה כרגע. יש אינפלציה ואיסוף בשקל בצורה שאי אפשר להאמין את זה. אין דבר כזה באף תחתנה בעולם. אנחנו לא מצליחים להאמין איך אנחנו יושבים פה בירושלים כאשר במקומות אחרים אנשים סובלים. אנחנו קוראים לעם ישראל, כמו שכתוב ואיך שאמר משה רבנו עליו השלום, אמר לך תעסוק את כולם, תה לי לכם המלך, אמר לישוע, מחר אנוכי עומד על ראש הגבעה, ונזק לקדוש ברוך הוא כאשר משה הרים את ידו גבר ישראל, ואז כתוב והחלוש ישוע את המלך. אז עוד אמר סיפור עם פורים, בסיפור הזה כאשר אסתר המלכה אמרה למרדכי, טוב, הבנתי מה הסיפור, יש לנו פרידה בעם ישראל, יש פירוד, אז לך קנות, כמו שאנחנו עושים היום, לך קנות את עם ישראל. ואז היה התנה של המן, אנחנו מקווים שביום הזה שאנחנו עושים את הדברים האלה מישהו ישמע והקדוש ברוך הוא יעזרנו, יושיענו, ואנחנו נראה תשועה כמו בעמלק, כמו בפורים, השם יברך. יום יום, כל היום, שזה יהיה הדבר העיקרי שבחיים שלנו. כל החיים
החיים שלנו, של כל הדורות, כל בריאת העולם, כל ימי חייך, נעביר לימות המשיח. כל הבריאה, 6,000 שנה היו בשביל לימות משיח. כל החיים של כל ההיסטוריה של עם ישראל הזה, בשביל הדור הזה, בשביל השנים ההם, אולי השנה הזאת, עומד החדשים האחרונים של הגלות, עם ישראל רוצה לגרום אותנו. צריך שכל מה שיש לנו, כל הכוחות, כל המאמצים, הרצונות, הקשרים שלנו, כל מה שצברנו, נשתמש בהכל עכשיו בשביל להגדיר כבוד שמיים, בשביל לעשות תשורה אמיתית לשלמה, כל אחד וחיפר בעדו ובעד ביתו ועד כל קם ישראל. אדם יעשה תשובה, הדבר ראשון, בינו ובין עצמו, ישתדל לעשות מה שאפשר מבני משפחתו גם הם, שכולם יהיו ירעים ושממים, ואז יצא ויעזור עם ישראל ויעזור גם היום לשוב בתשובה. ולא יגיד, כיוון שאני אמרתי בתשובה שלמה, אני אחכה עוד 20 שנה, אולי אני אדע תשובה גמור, אז אני אתחיל לעזור עם ישראל. לא יגיד ככה, יעשה מה שיכול, יעשה תשובה, יעשה ביטוי אמיתי, חרטה אמיתית, זה כל המעשים המתונים שהוא עשה. כל המתרדפי שהוא לא קיים, מתרדפי שהוא עבר עליהם, דאורייתא ודרבנן, בן אדם למקום, בן אדם לחברות, זה תשובה עד איפה שידו משגת, ישתדל לקרב את בני משפחתו עד איפה שידו משגת, וילך וישיע את עם ישראל, כל אחד כפי כוחו, יש אחד יכול להושיע אדם בדיבור, אחד בממונו, בכישרונו, ברעיונותיו, ישתתף עם עוד אנשים, ילך וישיע את עם ישראל, ואז הוא יעבור לזכותו. אז עכשיו ערב ראש חודש, אנחנו עושים דרכנו מכותל המערבי, עשרים בית מנשינו ביחד ומצעוק מבורא עולם לשוב בתשובה מתוך אחדות ואהבת ישראל ואהבת השם, ומבקש על רחמים על עם ישראל, מבקש על הגאולה, על משיח צדקנו שיבוא ויגאלנו, מי שחפץ באמת בחיים נצחיים, מי שנהנה חשוב מותבות השם יתברך יבוא איתנו ויצטרף אלינו. אנחנו כמו שאתם רואים צד ועשר מקיימים שולחן ערוך בלי חוכמות, כתוב בשולחן ערוך שאם יש צרות בעם ישראל, אז העם רובשים שק ועשר, דברי כיבושין, ועושים תשובה שלמה. זה מה שאנחנו עושים. מי שרוצה, השם ידברך אומר, מי מה השם אליי, גימר, גם מי שמה יכול לבוא איתנו, בת קור יוצאת כל רגע ורגע מהשמיים ואומרת, מי מה השם אליי, בשמיים רוצים נאמנות, בודקים כל אחד ואחד למי נאמנותו נתונה, האם הנאמנות שלך נתונה מהשם ידברך, אשריך ואשריך סליחה, ואם לא, אז באמת נעשות תשובה, נעשות חשבון נפש. חזקו ואמצו לבכם כל מה מייחלים מהשם. יעמי מאמצים, יגרו מרוב מצוקים, ארנת אשיב ומרקים, היום מפניך, אבותם ובאבונם, מחור ומרוב ודונר, ואין לא תעשה למענם, עשה צורי למעניך. ירד אדוני בענן, ויתעצב עם מושם יגע בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני ארפניו, וויקרא אדוני, אדוני, אין נכון וחנון, אין כפיים, ורב חסד באמת, נוצר חסד לערבים, נושא עבון ומפה שבחד אהבה נקי, ושמחת לעבון ונוחת עדינו חנתנו. Thank you.